התחלנו בזה עשרות הפרקים הראשונים של המורה נבוכים, הם מתעסקים בשפה. שפה, יש לה את המובן הרגיל, כן, אני יש מילה ואני מניח, מי שמבין אותה מבין מה אני אומר. לפעמים המובן של המילה הוא גם מובן לפי ההקשר, למשל, או לפי הניקוד, כן, דיברנו על המילה יראה. אותם אותיות זה יכול להיות יראה, יכול להיות יראה. משמעות של המילה לראות או לירה, היא משמעות שונה, אחרת לחלוטין. או המילה עין, עין זה יכול להיות אין מודע, כן, מעיין, זה יכול להיות עין של האדם. למה קוראים למעיין עין? אין מודע, אין חמדק, אין... כי בתוך הזה יש פתאום איזו נקודה לחה, מבנית, כן? מים. למילים, חלק מהמילים יש להם כמה משמעויות בו זמנית, כמה משמעויות חומריות, כמו שהבאתי כדוגמה. לפעמים המשמעות היא מופשטות, כן? אני אומר שמישהו עומד לי על הראש. כן, אני לא מתכוון להגיד שמישהו עומד לי על הראש כפשוטו, אני מניח שמי ששומע את המשפט, הוא יבין מה הכוונה, כן? ואם זה אחד הקשיים בלימודי שפה אחרת, זה להבין את המילים שהם, מה זה? ניואנסים הדקים, כן? או שאני אומר איזה לב רחב יש למישהו. אתה מתכוון להגיד שבפרופורציות של האיברים, הלב שלו, השאבות שלו הן יותר גדולות, או משהו מעין זה. זה ברור לכל מי ששומע שאני מתכוון לרובד המופשט יותר. עכשיו, מה שעושה הרמב"ם זה לפני שהוא מתרגם את המילים על אלוקים למשמעות השונה שלהם, קודם כל מתחיל עם זה שיש להם משמעות גם פשטית. יש להם משמעות נוספת, כן? זאת אומרת, כמו שאמרתי, עומד זה גם לעמוד, עומד לי על הראש זה גם ירד לי מהצוואר, ואלוקים עומד מעל ראשי, זה יהיה משמעות נוספת. אז הוא מרגיל אותנו לזה שהשפה והמילים הן מאוד מוגבלות בתיאור, כי למילים יש כמה משמעויות. מצד אחד התורה כן הרשתה לעצמה לדבר בשפה האנושית. הרמב"ם תמיד דואג גם להמון, המון צריך לדעת שאלוקים יושב לי על הראש. אבל כל שאדם מפתח את התודעה שלו, אז הוא מבין שאומנם התורה דיברה כלשון בני אדם, אם הוא רואה אלוקים מדבר איתי, כן? כן, ויאמר השם אל משה. יהודה היה אומר שזה הפסוק הכי קשה בתורה. איך קרה הדבר הזה שויאמר השם אל משה? הוא דיבר איתו, שלח לו וואטסאפ, כאילו. כן. לא חושבים על זה אפילו, נכון? בעצם הפרויקט הראשון של הרמב"ם בפרקים הראשונים, ב30 פרקים הראשונים, והלך אפילו יותר, זה בעצם להפוך את השפה, או לעדן את השפה, או לשנות אותה. תוך זה יש לנו את פרק א' דיבר על המילה צלם. כן, מה זה אומר שהאדם הוא בצלם אלוקים? הרב אומר, בצלם אלוקים הכוונה היא בתמונה. זה התחלת הפתרון, אבל בסוף זה גם התעסקות בשאלה של שפה, או מגבלות השפה. זאת אומרת, זה לא רק עניין טכני, שמישהו עומד לי על הראש, זה לא עומד ממש, אלא תודעתית, אז גם אלוקים עומד עליהם רוחנית, אלא זה, בסופו של דבר זה גם יקדם אותנו לתפיסת השפה בכלל שלנו. תפיסת השפה, כשאני משחרר את הקדוש ברוך הוא ממגבלות שפה אנושית, אני צריך לנסות להבין אז מה אני יכול לתפוס, או מה אני יכול להשיג. זה הצד שיש קריאות שונות ברמב"ם, אבל אני לפחות ליבי נותר על הקריאה המיסטית שלו. מה קורה כשאני עומד מול משהו שאני לא יכול להשתמש במילים מולו? והוא נוכח. והמילים רק עוזרות לי לא לדעת מהו, אלא בעיקר לדעת מהו לא. ואז בסוף מול מה אני עומד? למינציה כזאת של לא, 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 ואז אחרי כזה שאני עומד מול הדבר שאין לו מילים, אין לו שפה. זה יכול להיות ספקנות פילוסופית, יכול להיות אדם ספקן שאומר לא, הוא לא קיים, הוא לא קיים, הוא לא קיים. זה יכול להיות תודעה מיסטית. והפער בין ספקנות לבין תודעה מיסטית זה עולם מוחלט. זאת אומרת, אני יכול לצייר את הרמב"ם כספקן, שהוא אומר, למען האמת הוא לא קיים, הוא לא נמצא, הוא לא בורא, הוא לא משגיח.
הוא לא מתגלה. ולמה? כי כל תיאור כזה, הוא שם אותו בתוך איזשהו סד מסוים. ויש כאלה שקראו ככה את הרמב"ם, שהדגישו ברמב"ם את הצד הספקני. כן, זה גם קיים. אבל לפחות בתחושתי, אפשר לראות את זה ברמב"ם, אחרי הצד הספקני מגיע הצד המיסטי. מה קורה כשאני עומד מול משהו שאני לא יודע? לא יודע להגדיר אותו, לא יודע, מתרוקן מכל ניסוח וכל. האם ברגע שאחרי אני עומד ואני אומר, טוב, יאללה, בוא נעבור הלאה, או שברגע אחרי אני מלא התרגשות. אני מלא כאילו, או, כן. למשל, יש כמה תורות של חב"ד, גם של אדמו"ר הזקן, האמצעי, וגם של, אה, אני לא טועה, רבי פריץ, עוד דמויות, פעם כתבתי את זה קצת, ששאלות, מקשות לנסות להבין את התודעה המיסטית של הרמב"ם. אם הוא היה אז אריסטוטלי, פילוסוף, איך הוא היה כזה מיסטיקן גבוה? איך הוא היה כל כך שמח? איך מגיעה השמחה של הרמב"ם, החיוניות של הרמב"ם? אז הם טוענים שאדם שעושה לעצמו כל הזמן דקונסטרוקציה, כל הזמן מפרק את המבנים של עצמו, כן? אז הוא בעצם הוא כל הזמן מתחדש. אז בזה יש שמחה. הרמב"ם חשב שהוא שולל את הגשמיות. הוא מגיע לאמת, אבל מה שהוא לא ידע, שפעולת השלילה, פעולת הוויתור, הייתה פעולת ביטול תמידית. כל הזמן התבטא. כל הבנה הוא ביטל אותה, ביטל אותה, ביטל אותה. זה תודעת העין החסידית הכי גבוהה בעצם. הם ככה סיפחו את הרמב"ם לחסידות. אמרו, אתה רוצה לראות חסיד? הרמב"ם. למה הוא חסיד הרציונליסט? כי הוא לא היה רציונליסט מקובע, הוא היה רציונליסט שכל הזמן השתחרר מההבנה שלו. כשאני מדמיין רציונליסט זה אדם שיש לו הגדרות מאוד ברורות של המציאות. כן, תוארי השלילה, השלילה של השלילה של השלילה, הם מחוללים תנועה. אני מבין ולא מבין, מבין ולא מבין, מבין ולא מבין. התנועה הזאת, אמרו החסידים, זה הנקודה של הרמב"ם, זה נקודת החיות שלו. זה מעניין. נלמד את הפרקים יותר, נבין את זה יותר, אני חושב. בכל אופן, פרק ב' הוא מתחיל בשאלה. איש מלומד הקשה עליי לפני הרבה שנים, קושייה מופלאה. המילה אלוהים, מי שלומד מקרא, עברית, יודע שזה גם אלוהים, גם מושלים, גם מנהיגים, נכון? זאת אומרת, המילה אלוהים יש לה כמה משמעויות. יש לנו אל דבר אלוהים מגיע שניהם. אני יודע שאלוהים זה גם דיין, גם שופט, כן? וגם ריבונו של עולם. עכשיו, בבראשית, כן, כתוב, ויתם כי אלוהים ידי טוב ורע. כן? התרגום אנקלוס, שהרמב"ם עוד מחזיק ממנו בהרבה מקורות ומצטט אותו, אומר, הכוונה אלוהים ותיאון כרב רביה. תהיו כאילו מנהיגים, תהיו אנשים גדולים. ואז הוא שואל, ככה שואל המקשה. הוא אומר ככה, מהפשט של המקרא, נראה שהכוונה הראשונה הייתה שאדם יהיה כמו כל בעלי החיים, הוא לא יבחין בין טוב לרע. עכשיו הוא חטא, הוא אכל מעץ הדת, ואז הוא קיבל עונש. ומה העונש שלו? מה העונש שהוא קיבל? שאם הוא יאכל מעץ הדת, מה יקרה לו? הוא ידע מה בין טוב לרע. ואז הוא שואל ככה, למה העונש זה שהוא קיבל שלמות? בעצם כדי לדעת טוב ורע, אתה צריך לדעת כושר הבחנה. כושר הבחנה זה בדיוק הבסיס של תודעה. בהמה היא לא עוסקת בשאלות של מוסר, של מה טוב ומה רע. כדי להתעסק בשאלות של טוב ורע, אני צריך תודעה מוסרית, תודעה תבונית. בעצם השכל, כן? מה שהופך אותי שונה מבעלי החיים. קיבלתי אותו בגלל שעשיתי משהו רע. איך זה הגיוני? כן? זה כמו שאני אגיד, הוא מביא כדוגמה, שאיש אמרה את האל, והוא כל כך אמרה את האל, עד שהאל אמר לו, מעכשיו אתה תהיה מלאך. הפוך, אתה מעניש אותו. למה היכולת להתבונן בטוב לרע, היא בעצם פרס למי שאכל מעץ הדת. לא יצר שלא היינו אוכלים מעץ הדת. אז לא היינו יודעים להבחין בטוב לרע. אז מה היינו? בעלי חיים. אז מה פתאום העונש הוא שדרוג. זו השאלה ששאל אותו את הרמב"ם. ואז הוא עונה את התשובה, שמע את תוכן תשובתנו.
עכשיו הוא מתחיל באיזה פתיחה שהיא מאוד רמב"מיסטית. דע לך שאתה לומד עיון, זה לא לעבור מהצד, זה לא לשבת לעשן סיגריה, זה דורש התבוננות. דע, אתה מעיין ברעיונות העולים ראשנו על דעתך, וחושב שאתה מבין ספר, שהוא הנחיה לראשונים ולאחרונים. כשאתה עובר עליו באחד בשעות הפנאי מהשתייה, מי שעובר על ספר משאר דברי הימים או על שיר מן השירים. מה זה? כן, הוא אומר, תשמע, ללמוד זה עבודה. לא שאתה תשב פה, פתאום לפעמים זה קורה לנו, מישהו פתאום שואל אותך שאלה. אתה מסתכל עליו ואתה אומר, וואלה, הבן אדם כאילו לא ישב וחשב שעה, שעתיים על השאלה שהוא שאל, כן? פתאום ראה אותי במקרה עובר, פתאום הוא שואל אותי, כן? מה הבעיה בזה? אבל גם, בסוף, גם כשאתה שואל, אתה צריך להתבונן בשאלה ששאלת. להתבונן יותר. אולי, בכלל, זה לא כמו שחשבת. אולי זה בכלל אחר. איך הוא עונה בזה? הוא אומר ככה, תדע לך, אם היית מתבונן בפסוקים, היית יודע שהשכל, כן, הוא היה קודם לחטא. שכתוב שאדם נברא בצלם אלוקים, מה אמרנו בפרק הקודם? שיש לו תבונה, כן? ולכן יש דיבור איתו, ויצב השם אלוקים. אין ציווי לבן, למי שאין לו שכל, אתה לא מצווה כלום. אלוקים בא ואמר לאדם, אל תאכל מעץ הדעת. אז הוא דיבר אותו בשפת הציווי. שפת הציווי היא מראש יכולה להתכתב רק עם אדם שיש לו תבונה כלשהי. מה זה? כן, אז זה, אני, א' זה אילוף, וב' אני למשל מאוד מנסה לאלף את הכלב שלי, את ליסי לא לשבת על הספה. כשאני קם בבוקר ויורד למטה מוקדם, אני רואה אותה על הספה, ואז היא מיד יורדת עם הזנב בין הרגליים ועוברת למיטה שלה. כן, זאת אומרת, זה אילוף, זה לא הבנה. כשאני אומר לאדם, מכל עץ הגן תאכל ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל, כן, אני מבין מה שאתה אומר. אבל הרמב"ם רוצה להבחין בין הדרגה הראשונית של האדם, שהיא לדעת להבחין בין אמת לשקר, שזה הדרגה הראשונית של צלם אלוקים, לבין מה שקרה אחרי החטא. הוא אומר, אתה לא קורא נכון את הפסוק, שכתוב שהאדם אכל מעץ הדעת, ואז הוא ידע להבחין בין טוב לרע, אתה רואה את זה כתור שדרוג. אתה אומר, למה השדרוג קרה אחרי החטא? אני רוצה להציע לך הפוך, שלפני החטא אדם חי בתודעת אמת ושקר, ואחרי החטא הוא חי בתודעת טוב ורע. מה ההבדל בין אמת ושקר וטוב ורע? מה ההבדל ביניהם? אמת ושקר זה לדבר על דבר שהוא אובייקטיבי, ממשי. טוב ורע הוא אסתטיקה, הוא סובייקטיבי, הוא אישי. כן? כשאני מדבר על אמת ושקר, אני מדבר על ממשות. כן? כשאני מדבר על טוב ורע, אני מדבר על פרספקטיבה אישית, נכון? כן, זה ירידת דרגה. אדם שחי באמת ושקר, נגיד שהייתי חי, נסו להתחבר בתקופות שחייתם ועשיתם את מה שאתם הרגשתם שזה באמת התפקיד שלכם והשליחות שלכם בעולם. מעט רגעים כאלה בחיים. ומתי עשיתי באמת את מה שאני באמת. כן, הזיכרון שלי, של תחושה כזאת של יום יום כאילו, כן, היא לא כל רגע ורגע. יש רגעים, שנתיים האחרונות שהייתי במקומות שאמרתי, אני עושה עכשיו באמת את מה שאני צריך לעשות. אבל הרבה פעמים, אני לא בטוח שזה האמת. כן? זה טוב לי, זה טוב לאנשים סביבי. תראו באיזה שפה אני אדבר. אז אומר הרמב"ם, האדם שנברא בהתחלה הוא היה בצלם אלוקים. מה זה בצלם אלוקים? אלוקים זה תבונה. מה זה תבונה? זה אמת ושקר. מה זה אמת ושקר? אני עושה את האמת, אני לא עושה את השקר, אבל האמת והשקר האלה הם לא רק בני המידה האישי שלי, אלא הם ברורים לכולם. כי זה אמת. מה זה אמת? מאלף ועד תף, נכון? שואל אם ההבחנה הזאת יכולה לענות על השאלה ששאלתי בקשר
לאילוף, כאילו, להבדל של אני חושב שכן, כי אמת, דברתי להגיד, כן. כן, לא, תגיד. אני לא יודע לסוף. אני חושב שטוב ורע הוא תמיד עניינים אישיים, כאילו, כן, סובייקטיביים. כן, זאת אומרת, שם אני לא יכול לאלף באיזשהו... אבל שם אני דווקא יכול לאלף, כי למה? אני לא יכול להסביר. זה לא קשור לזה. אני לא יכול להסביר לכלב שלי שזה אמיתי שהוא לא יושב על הספה, ואני כן יושב על הספה. אני יכול להגיד שזה לא טוב לי שאתה יושב על הספה. אני מאלף אותך. אבל זה לא קשור למושגי האמת והשקר. זה מושגים אחרים. אנחנו לרוב משתמשים במושגי הטוב והרע, ולא באמת והשקר. הרמב"ם רוצה להציע כאן שזה הירידה הגדולה, אולי הנפילה הגדולה שהייתה לנו, שהאדם הראשון היה שלם, הוא חי את האמת. מה זה לחיות את האמת? כן. כן, אני יכול להיות מישהו להגיד לו, הוא חי טוב. זה לא אותו דבר כמו להגיד לו, הוא חי באמת. אם אתה פוגש בחיים שלך אנשים שהם אנשי אמת כאלה. נכון, פגשתם פעם אנשי אמת שהרגשתם עליהם שהם חיים באמת. ויש אנשים שאתה אומר, הם חיים טוב. זה לא אותו דבר. אדם שחי באמת, יכול להיות איש ככה, עצמות אחרות. כן, אתה אומר, וואו, באמת, חי את החיים. אדם שהוא חי טוב, זה לא אותו, זה לא אותה רצינות כמו לחיות באמת. שהפירוש של האלוהים, כאילו, הבנתי את ה... איך הגענו, כאילו... אז אני אומר, בהתחלה האדם נברא בצלם אלוקים, ואז היה לו תבונה. אחרי זה כשהוא ירד, הוא נהיה כמו אלוהים. ואז הוא אומר, איזה אלוהים הוא נהיה? אז הביא את תרגום עוד כאילו שאמר, מה זה אלוהים? בתרגום פה זה רב רביה. אתה יכול להיות כמו אלוהים, אתה יכול להיות כמו מנהיג אנושי. מנהיג אנושי חי בטוב ורע. כן? פוליטיקאי. האם הוא עושה את האמת או עושה את הטוב? לא. כן? האם אתה מכיר פוליטיקאי שעושה את האמת ולא את השקר? נדיר. האם אתה מכיר פוליטיקאי שעושה גם מה שטוב לו? האינטרסים שלו כאילו? קצת יותר, נכון. עכשיו זה נכון שהחיים במינונים. כן, אבל בגדול, רוב האנשים הם לא חיים רק באמת והשקר. הם חיים גם במושגי הטוב. הטוב לי, מועיל לי, מקדם אותי. כן, אם האמת היא, יש לי תפקיד נגיד. האמת היא שיש מישהו אחר שיכול לעשות אותו יותר טוב. אבל טוב לי לעשות את התפקיד הזה. לא יוותר עליו. אה? בכיסא. מה אתם אומרים? תראה זה בצבא. בצבא זה הכי ככה. מה זה? בצבא זה הכי ככה. כן, תראה, אני רואה מישהו יעשה את זה יותר טוב, יותר אמיתי ממני, אבל זה טוב לי. מתי אנחנו לא שואלים את עצמנו מה באמת אני צריך לעשות, שואלים את עצמנו מה טוב לי לעשות. כי אני קם בבוקר ואומר, וואי, מה יהיה לי טוב היום לעשות? למה זה? כי לשאול מה באמת יהיה לי לעשות, זאת שאלה שדורשת ממני רמה מאוד גבוהה של תודעה. כאילו, וואלה, מי חי באמת? עזוב, אני רק רוצה לאכול פיצה, כאילו, כן? עכשיו, טוב לי, לא טוב לי, אני יכול להגיד פיצה, לא פיצה, באמת, כן? האם להתחתן איתה? האם באמת להתחתן איתה? אתה יודע, איך אני יכול לדעת? אף פעם אני לא יודע. נכון? אם הייתי מתחתן עם מישהי אחרת, מה היה קורה? אתה יודע? אני יכול לדעת. כל מישהו ישאל אותי, האם באמת כדאי להתחתן איתה? אני אגיד לו, טוב לך? תגיד לי, כן, אז טוב לי, אבל אני רוצה לדעת אם זה באמת. אה? של טוב. כן, בסוף זה המדד האנושי, אבל הוא מבטא את הסובייקטיביות האנושית. עכשיו, בעיני הרמב"ם, דבר שהוא אמת ושקר הוא דבר שהוא אובייקט, אובייקטיבי, הוא מוחלט. כל שהוא מוחלט יותר, הוא אובייקטיבי יותר אמיתי.
כל שהוא יותר אישי ופרסונלי, הוא יותר סובייקטיבי. עכשיו, כבר כאן הוא מחנך אותך למה התפיסה שלו. אם אתה תחיה רעיונות אישיים, אתה מחפש את הדברים האישיים, אתה חי את הסובייקט, למשל, כמו שדיברתי איתכם, על איפה אלוקים מתגלה בעולם שלנו. אם אלוקים מתגלה בעולם שלי בזה שהוא נותן לי צ'ופרים, אז הכי נעים לי, נכון? אבל זה לא אובייקטיבי, זה לגמרי סובייקטיבי. האם אני מעריך מישהו כי הוא מחייך אליי, או אני מעריך מישהו כי הוא אמיתי? זה שתי שאלות שונות לחלוטין. שתי שאלות לחלוטין, כן? האם מורה מסוים הוא צריך חן בעיניי כי הוא מפרגן לי, או הוא כל הזמן יורה בי וצועק עליי, אבל הוא אמיתי? לא סיפור כזה. מה זה? ש... שאני לא בצד שבטוח. כן. זה לא. דמיינתי את המורה שלי לימים, איתמר, שהוא היה מאוד מאוד קשה. היה מאוד נכנס בנו. היה, זה כיף. אבל הוא נגע בי, ולמה הוא נגע בי? כי לא חיפשתי מורה שיגיד לי שאני חמוד. חיפשתי דווקא מורה שחי בזה. מישהי שמור כזה צריך להיות גם כזה שלו, באיזשהו מובן. שהוא לא עוסק בסובייקט, הוא עוסק בנכון, או בכוזב. טוב, הרע אני תמיד מתעסק באסתטיקה, יפה, לא יפה, כן יפה, לא יפה. אמת ושקר אומר, עזוב אותי, עזוב אותה, זה לא המדע. עכשיו, אז בשכל האדם מכיר את האמת והשקר. אז הוא אומר, כאשר האדם היה במצבו השלם ביותר, אז הוא היה אמיתי. ואז, כשהוא היה באמת, כן, כן, זה אפילו לא היה אכפת לו להיות ערום. זה לא שינה לו. כן? ומה קרה אחרי שאדם אכל מעץ הדעת? מה הוא התחיל לעשות? ללבוש בגדים. למה הוא התחיל ללבוש בגדים? כי הוא עבר מעמדת האובייקט לעמדת הסובייקט. סובייקט זה מה נעים לי, מה כיף לי, מה שלי. אני רוצה אותך, היא רוצה אותך. זה מעבר לרכושנות. זה המעבר לדרגת טוב ורע. מה זה? טוב ורע זה סובייקטיבי. כן? כשאני מסתכל על הנוף של הערים והים, אני רואה נוף. עכשיו עומד לידי מישהו וגם רואה את הנוף. אני לא אומר לו, אחי זה שלי. למה? תסתכל על הנוף, תראה איזה יופי, מה אכפת לי שאתה רואה את הים, נכון? עכשיו, מה קורה בעולם של המיניות, בעולם של הגוף? יש בתוך המין, אם הייתי רואה רק את האסתטיקה כמו שהיא, כמו שאני רואה נוף, כמו שאני רואה ערים, מילא, אבל אני רואה את זה גם במקום הרכושני. לכן, אסתטיקה, יופי, יכול להיות דבר שאני מסתכל עליו, אני אומר, וואו, ברגע שנכנס פה הממד האישי, הבעלותי, כן? לא סתם בשפה העברית זה המילה לבעול ובעל, כן? אז אני לוקח את זה למקום שבו אני עברתי מהאובייקט לסובייקט. אם הייתי יכול להסתכל על היופי רק מהמבט האובייקטיבי, זה יפה. וזהו, כמו שאני מסתכל על השקיעה, כמו שאני מסתכל על הים. לא אכפת לי שעוד מישהו. כן, זה לא קשור. זו עמדה שהיא אובייקט. ההתייחסות שלנו היא תמיד תהיה מהסובייקט. מה טוב לי, מה נעים לי, מה אני רוצה. לכן, אומר הרמב"ם, באחד הביטויים של המעבר מאמת ושקר, לטוב ורע, זה צניעות, זה בגדים. כן? זאת אומרת, אדם הראשון לא צריך בגדים, למה הוא צריך בגדים? כשהוא ראה עירום, כן, כמו בצורה הכי חריפה, הוא ראה אותו כמו שאתה רואה שקיעה בים, כמו שאתה רואה זריחה במדבר, כמו שאתה רואה הר מדהים, כמו שאתה רואה פרח מדהים, כמו שאתה רואה חיפושית משה רבנו, ואתה אומר, וואו, מדהים. כן. כי אתה מסתכל על האובייקט, ולא חושב על הסובייקט. לא יודע אם הייתי רוצה שזה יהיה. מה זה? לא יודע אם הייתי רוצה שזה זה אחר. כן, מבין אתה, זה כל העולם שלנו, כן? יש לנו גם את הסובייקט שלנו, אבל על זה משתלן הרמב"ם. כן, זאת אומרת, עכשיו, העמדה האובייקטיבית היא לא עמדה רובוטית, זה לא רובוט. אני פשוט חי במציאות אחרת.
אפילו העירום לא היה מגונה בעיניו, הוא לא ראה מה גנאי בעירום. כשאדם חי באמת לשקר, הוא לא רואה את הבעיה בעירום. הסברתי לכם פעם שלפני הרבה שנים כשלמדתי בתיכון, היה לי מורה בתיכון שקראו לו הרב אברהם רמר זיכרונו לברכה. ואז עסקנו הרבה בשאלות של תנועת אריאל, תנועת בני עקיבא, תנועת אריאל, תנועת בני עקיבא. ויום אחד שאלתי הרב, תגידי, מה האידיאל ביהדות? ערים נפרדות, הר של בנים, עיר של בנות, כאילו, מה אתם רוצים? אז הוא אמר לי, האידיאל זה אדם וחווה. חשבתי שזה, חשבתי, לא נורמלי. מה, האידיאל זה נודיזם? כאילו, מה הוא מדבר? לא יודע מה לי את המילה הזאת, אז כאילו, מה הוא מדבר? כן. עברו הרבה שנים עד שהבנתי יותר מה הוא אומר. נראה לי שהפרק הזה ברמב"ם עבר לו בראש. הוא אמר, האידיאל, זה יכול להיות להסתכל על אסתטיקה, על גוף, מהמבט האובייקט, ולא מהמבט הרכושני. מסתכל כמו שיסתכל על נוף. עכשיו, מכיוון שזה מאוד מאוד מאתגר כאן, כי המיניות היא כוח גם של היצירה שלי, של הדחף שלי. אם אני מסתכל על הנוף, אין לי מקום של לפעול פה. אז לכן יש הסתרה. אז כלומר, ההסתרה היא לא לכתחילה, היא לא כיף. היא רק בגלל שהאדם הוא בדרגה, שקשה לו להיות בדרגה הגבוהה. זה מאוד עזר לי, כי פעם היו אומרים לי שצניעות זה הכי טבעי. הכי טבעי זה להיות צנוע. בעצם מה הוא אמר לי באיזה מילים אחרות? לא, זה לא הכי טבעי. הכי טבעי, זה האדם התבוני, זה לא להיות צנוע. אממה, כיוון שהאדם הוא לא תבוני, הוא רגשי, הוא סובייקטיבי, אז הוא צריך גבולות. למשל, כן. כן, כמו שתינוק אין לו את התבוני בכלל. אין לו בכלל אמת ושקר. אין לו דעת. אמרת שדווקא הדעת מאפשרת את זה. כן. מעניין, נכון? לי זה מאוד עזר, כי אני הרבה שנים חשבתי שצניעות זה משהו שאני צריך להרגיש שזה הטבע שלי להיות צנוע. פתאום הוא אמר לי, לא, יש צד הפוך. צניעות היא באה בגלל שאנחנו התרגלנו לחיות בסובייקט ולא באובייקט. זה מה שאומר פה הרמב"ם בעצם, שאומר, בעצם, האמת ושקר מאפשרים לאדם להיות למשהו אחר. וטוב ורע מעביר אותי לסובייקט. ולכן גם הסובייקט הוא הגירוש מגן עדן. הוא קוץ ודדרת עצמי הלך, הוא הסבל, הוא הקושי, הוא מה מותר, מה אסור. זה שייך לסובייקט, כי בסובייקט זה דורש ממני להתמודד עם התאוות שלי, הדמיונות שלי. אם אני חי את האמת והשקר, אני חי נקי. אם אני חי את הטוב ורע, אני חי כל הזמן את המתח הזה. פרק חשוב מאוד. כן, הגירוש מגן עדן פירושו מעבר לעמדה של הסובייקט. ולא הישארות באובייקט. זו האמירה של הרמב"ם, בעצם אומר לך, כל פעם שאתה תחיה את הסובייקט שלך, אתה חי בדרגה נמוכה. אני לא צריך לחיות את זה שאלוקים בא אליי ואמר לי, נתנאל, אני אוהב אותך. אני צריך לחיות את זה שאלוקים פועל באמת בעולם. כל שאני יותר יכול לצאת מהסיפור האישי שלי, ולראות את אלוקים בעולם, בטבע, אז אני יותר קרוב לאלוקי האמת, מאשר לאלוקי הטוב. ואני כל הזמן עוסק באלוקי הטוב, מה הוא נתן לי, מה הוא הביא לי, איזה צ'ופרים קיבלתי, אני לקוד בתוך הטוב והרע, הסובייקט. בעצם הדרגה הגבוהה של האמונה, כמו שאני לכם הרבה פעמים, ברמה אני אגיד את זה הרבה פעמים, ולהאמין באלוקים שפועל בטבע. לא האוטובוס שהתעכב וחיכה לי זה הנס, אלא הנס הוא שתמיד אוטובוס עם מנוע וגלגלים נוסע. יוציא אותו מהסיפור האישי שלך, כן, להוציא את עצמך
להוציא את עצמך מהסיפור האישי שלך, לעבור ואז מתחיל הסיפור. אז מתחיל העמידה מול אלוקים. אז אני עומד מול אלוקים. יש לי מאוד שונה, נגיד, מחלקים בתורת החסידות. נכון, נכון. במובן מסוים בשפה כן. כן, אני חושב שכן, זה בהחלט שונה. נכון, אנחנו לומדים, כן. מצד שני, יש בזה משהו, יש בזה הרבה יראת אלוקים. תודעה חסידית לפעמים הופכת את אלוקים להיות כספומט שלך. כל הזמן מתפעל אותו. צריך להעניש אותך, אתה צריך שכר, הוא צריך לאהוב אותך, הוא צריך להגיד לך שאתה מתוק, כן? צריך לחבק אותך, הוא צריך להסביר לך למה הוא עשה את זה, צריך להסביר לך למה פלוני קרה לו ולמה זה קרה, למה אלוקים לא מסביר לי למה זה? השאלה הזאת, זה לא עובד כך. יש כמה מעלות, אבל זה אחת המעלות. כן. אנחנו נתקדם בפרקים ונראה שבסוף אצל הרמב"ם יש מידה מאוד נקייה מול אלוקים, שיש בה שתיקה גדולה מול אלוקים. שתיקה זאת נקודת האמונה. שאני יכול להסביר הכל, אני מכניס את אלוקים למושגים שלי. כשאני עומד מול אלוקים, אני לא יכול להסביר הכל. זו עמדה דתית. עמדה שאין לה פתרונות. אבל עמדה. כן, תארי השלילה, ואז שקט מגיע אחרי.